שלום, וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, מה העניינים, מה נשמע, איזה כיף שאתם איתנו, איזה יום, איזה גשם, החורף הגיע, סוף סוף קצת, בוא'נה, ינואר, מה קורה? טירוף מוחלט. איזה חודש אנחנו? שבט. שבט, שבט. עוד מעט בשבט, מה יהיה? מה קורה? לא מה העניינים? מה נשמע? תראו, רבותיי, קודם כל, אנחנו שמחים שאתם איתנו, אנחנו הפטריוטים, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, עידית סילמן! מה קורה? את כבר ברשימה או עוד לא? אם את ברשימה, את צריכה לקום ולצאת, אנחנו פה לא עושים פרומוים לפוליטיקאים. אז אנחנו לא עושים פרומוים לפוליטיקאים, נמשיך הלאה, אנחנו לא עושים. עוד לא נסגר. לא עושים, אנחנו לא. אני, יאקי אמר שיש לו פה ציוצים מעניינים, אנחנו נחכה לציוצים של יאקי. בנט באוזניה, כן. האוזניה שלכם? לא, באוזניה שלכם דווקא זה אחרים, זה לא בנט. מה נשמע? הכל טוב, האמת כיף להיות פה. כן. אחרי תקופת צינון של עומסים, כן. לא, שבוע שעבר לא הסתדר, נו. בסדר, לא אוקיי, אבל ברוך השם, את בסדר, אנחנו בסדר. ברוך. יאקי אדם, כרבותיי! מה, אתה עשית היום סיבוב על הגב שלי? לא ידעתי שאתה קם כל כך מושבע של לייקים בטוויטר, זה לא להאמין, אה? תקשיב, אני עושה את הכל לידי שמיים ולייקים בטוויטר. אין דברים כאלה. ודקו. לא, מה שקרה שיאקי צייץ איזה מדרש של ילדים, איזה תלמידם של בית רבן, כן, שרצו שם לאיזה... מדרש נתניה, כן. רצו שם לאיזה כביש, אז אמרתי לו, אני מבין שישראל פריי במילואים. מי שמבין את הבדיחה מבין מי שלא עזבו אתכם, אבל הוא את הסכין חטף בגב, כן. יש דבר אחד, מי היה מאמין, אתה מבין? זה הבן אדם שגידל אותי, ואז הוא תוקע לי גם את הסכין בגב. אני בכלל מרוצה... זה לא עושה איזה חיבה, זה כמו שהרב עובדיה היה נותן סתירות של חיבה, אתה מבין, זה צל, אז אני נתתי לך סתירה של חיבה. אבל אני מרוצה מאוד מזה שיש גשם וקר בחוץ, ואנחנו באולפן החמים, ונוכל לצעוק ולהתווכח, ויאללה, יהיה אקשן. יפה, טוב, תראו לי פריים של תל אביב, נראה מי הגיע. יו, דרור קפח מחדרה! מה קורה, דרור? ערב טוב, מצוין, שבוע טוב, איך באולפן החמים, אתם מסתדרים? ברוך השם, אני מבין שאתם שם בחוץ בקור התל אביבי. כן, אורי פה מחמם אותי בחום הגוף שלו. אבל אני יכול לעשות לך מעשה רינה מצליח, פשוט אני נתלה באילנות גבוהים כל החיים שלי, אז אני ממשיך בנועל הזה. דבר. מה משותף לנפתלי בנט, בנימין נתניהו, בוגי יעלון, יאיר לפיד, ניצן הורוביץ', אופר שלח, רון חולדאי, מרב מיכאלי, מה משותף לכולם? אם מרב מיכאלי הרסת, הייתי אומר לך שאין נשים, אבל אם מרב מיכאלי, אין נשים. אז מה יש עם מרב מיכאלי? מה יש עם מרב מיכאלי? מה? כולם אשכנזים. עד שעה. לא חשבנו על זה, לא חשבנו. יפה, יפה. תלוי מה סופרים. אתה צודק, אבל גדעון סער חצי מזרחי, הוא חצי בוכרי. ודרי מזרעי, ודרי מרוקאי. לכן לא השבתי אותו בספירה. ודרי מרוקאי. אני עושה כמו רינה מצליח, אני סופר את מי שנוח לי ולא סופר את מי שלא נוח לי. אני לא מבין איך אתם לא זוכרים את זה שלביבי יש גנים מזרחיים. זה נכון. גם. ביבי הוא מייצג של המזרחים, ואני קורדי. בפינת השמאל אני עמוקה ועמוקה, חתיך השמאל, אורי זקי! מה קורה, אורי? לא מחובר. הוא אף פעם לא מחובר. רגע, הוא קח את האוזניה שלי, שנייה. אני... האולפן מסרב להתקשר אליי, אז אני רק מעריך שאמרת שמדובר בשמאלני עמוקה ועמוקה, ואז מהר תיקנת ואמרת החתיך של השמאל. אני מניח שבזה הייתה פתיחה. יפה, יפה, כן. מה יש לך להגיד להגנתך? מה יש לי להגיד להגנתי? אני אין לי שום דבר להגיד. אני רק עולה להתקפה, יקירי, אתה יודע את זה. אפילו הבוקר התקפתי אותך. באמת? בטח, אתה לא עוקב אחרי הטוויטר שלך? זה אף. לא ראיתי. אפילו תייגתי אותך. לא, מה, אני לא מסתכל, מה? יקירי, אתה עכשיו אתה העלבת אותי פעם ראשונה בשבילי. אני רק מצייץ, אני לא יכול לראות את כל התגובות. מה כתבת? לא תגובות, צייצתי עם ה... כתבתי שאתה בא בטענות לרון חולדאי, אני מניח שזה עוד יהיה, שבזמן שהוא ראש עיר, הוא גם מתמודד לכנסת. ואמרתי, איך אתה לא רואה שיש ראש ממשלה, שיש לו כתב אישום? והוא גם מתמודד לכנסת, זה לא מפריע לך. אתה חושב שכולנו מטומטמים? בואי נה, הבאת פה יציאה מאוד מעניינת שלא דיברו עליה בחודשים האחרונים. אני מציע שתפגינו על זה בבלפור. זה יכול להיות סטארט-אפ. טוב, אם זה בסדר מבחינתכם, רבותיי, בסדר מבחינתכם, יאללה, בואו נתחיל מה יכול להיות. כפי שאני רואה את התמונה היום, ולמרות הירידה במקדם ההדבקה, אני מעריך שיהיה צורך להערכת הסגר בשבוע נוסף, אבל
כמו שציינתי, נבחן את הנתונים ונבוא עם ההמלצה הכי מתאימה בהתאם להערכה שלנו. טוב, זה היה פרויקטור, והוא אומר שצריך עוד סגר. יש פה תחלואה גדולה, למרות הסגר, עדיין אנחנו עומדים על אלפי אנשים שנדבקים בכל יום, באחוזים גבוהים של הדבקה, כן. ואין מה לעשות, וכל אלה עם הפנטזיות שלהם, והפרופסורים מטעמם וצייצני האפידמיולוגיה. רבותיי, להפסיק לקשקש, צריך פה יכול להיות להמשיך את הסגר, עד שאנחנו יורדים בדבר הזה. ואתה צודק, יקי אדמקר, שצייצת היום שהחרדים לא כולם עומדים בזה. מה שמאפריע לי זה שגם הערבים לא כולם עומדים, וגם התל אביבים לא כולם, היו מסיבות תל אביביות בסוף השבוע. א', אני חושב שכל הפרה כהפרה היא לא בסדר, חד משמעית, אבל, ויש אבל גדול, צריך להפריד בין הפרות שהן הפרות ממוסדות, מאורגנות, כמגזר או כחלק ממגזר, לבין הפרה נקודתית, 10 חבר'ה התארגנו עם כל החברים שלהם, למסיבה בסוף שבוע בתל אביב. וואלה יופי, זה לא דומה. לא, מאות אנשים, מסיבות של מאות אנשים. ינון, כל זה לא דומה להפרה ממוסדת של חלק ממגזר, או של מגזר שלם, של פתיחת מוסדות חינוך. זה דבר ראשון, ואני אגיד לך משהו לגבי הסגר. אנחנו נמצאים בחודש שבו נרשם נתון מטורף ועצוב של מתים, 1,000 מתים רק בחודש האחרון, זה רבע מכלל המתים בקורונה. והסגר לא עוזר בינתיים. הסגר לא עוזר, למה? בגלל המסיבות, בגלל התל אביבים, בגלל החרדים, בגלל הערבים. אז רק שנייה, אז מה זה יעזור? שאני אכתוב בוואלה או אצץ בטוויטר שהחרדים הפרו את ההנחיות ואתה תגיד לי, היית ככה והיית ככה? כל אחד יעשה את עבודתו. כתב לענייני ערבים, יצץ על ההפרות של הערבים, כתב לענייני חרדים, יצץ על ההפרות של החרדים, וזה הכל. נכון, שכל אחד יעשה את עבודתו, וממשלה שצריכה להתנהל לא באופן חובבני, וכבר לפני 10 חודשים התריעו על נתב"ג, ואמרו לעשות בדיקות 72 שעות לפני שעולים למטוסים, ובדיקות כשנוחתים בנתב"ג, וגם משרד המשפטים אמר שיש לך את האופציה או לבחור ללכת לבידוד, או לעשות בדיקה לפני שאתה יורד מהמטוס, ולא להכניס לכאן את כל הווריאציות הסקנדינביות, הבריטיות, האיריות, ולמיניהם, שמחוללות כאן את העלייה המטורפת הזו בתחלואה, גם כשמדינת ישראל נמצאת בסגר. אז זה לא רק שהאנשים פה סובלים, כי הם בסגר, וכלכלית המצב גרוע, ונרשמו עוד מיליון אנשים שכל הזמן הם מובטלים, והגענו כבר למיליון, חברים, לא רק הכלכלה קורקסת, גם התחלואה עולה. אוקיי. ואנחנו באמת עומדים על נתון מדהים של מתים ביום. תודה. תל אביב, בבקשה, אנחנו איתכם. צריך לומר את זה. אני מסרב לקבל עצות מכל אלה שבמשך כמה חודשים תחנו לנו את המוח על המודל השוודי, המודל השוודי, המודל השוודי. ראיתי את הידע שלהם ואת המומחיות שלהם. אז קודם כל אני מסרב להתרגש מאלה, כל החכמים בדיעבד. אבל אני רוצה רגע לחזור למה שיקי אמר. אמרת, אם זה הפרה מגזרית, אתה יודע, מגזר צריך להגדיר אותו. אם על כל מסיבה בים בתל אביב בחודשים האחרונים היו כותרות, השמאלנים מפרים את ההנחיות, או על כל ההפגנה בבלפור, השמאלנים מפרים את הנחיות הקורונה, היית מבין מה זו הגדרה של מגזר, ואז היית אומר לי, מה זה הפרה מגזרית? מה, כי לא מפרים את ההנחיות, זה ההבדל היחיד. לא משנה, הם מתקהלים. אני לא אגרר. לא יגרר לפרוקציה של דרור. בים הם גם לא מפירים. הוא גם יודע שזה לא נכון. בים ובברים הם לא מפירים, באופן מחקרתי. אבל בים ובברים אתה לא יודע אם זה שמאלנים או לא שמאלנים. אתה בדקת את ה... כן? כל מי שגם בתל אביב, הלוואי. התל אביבים, החילונים. למה לא אומרים כמו שאומרים החרדים? אני חושב שאומרים את זה ואומרים את זה כל הזמן, ואני קודם כל רוצה להצדיע ליקי, שאומר דבר שלא פשוט להגיד, מיוחד מאיפה שהוא מגיע. כן, יש חלק דברים שממוסדים, כשהרב קניבסקי אומר את זה אחרת מאשר כמה חבר'ה עושים מסיבה. ושרון חולדאי אומר שהוא יפר מוסדות התרבות. שמעתי אותו עכשיו בטלוויזיה, אמר שהוא לא יפר שום חוק, אבל זה חמור מאוד. אם הוא יפר חוק, זה חמור מאוד. אני אומר את זה בוודאי, לא ראש העיר תל אביב, ולא ראש העיר ירושלים, ולא ראש ישיב את חבר'ה. בוא נראה שנייה מסיבה בתל אביב. יש לנו תמונות של מסיבה בתל אביב? יש לנו? מה? תראו לנו. את התמונות. כן, את התמונות של המסיבה בתל אביב. שנייה, אורי. שנייה. גם, אבל צריך גם כן לזכור שיש דברים... טוב, ראינו את זה, אתה יכול לדבר, דבר. אוקיי. רק יש פה גם דברים שמעבר להפרות המגזריות, או ההפרות הנקודתיות, או של אישי ציבור, יש גם דברים שהם אינרנטיים, כלומר שהם לא הפרות, אבל הם גרמו להפצת המחלה. לדוגמה, נתב"ג. נתב"ג זה דבר הזוי. בגלל איזה שיקולים, לא יודע, ממדינים, הרי גם בהתחלה זה היה בגלל טראמפ שסירב להכיר במחלה. עכשיו, בעקבות האמירויות, דחו מאוד את הבידודים כשחוזרים משם, והגדרתן כמדינות אדומות. צריך להפסיק לערב פוליטיקה בקורונה. הקורונה מסוכנת מאוד. יש עכשיו כנראה איזה וריאנט דרום אפריקאי,
או בריטי, תראו את התחלואה, אתמול מת אדם בגלל העומס המטורף באיכילוב, זה לא מצדיק את זה, אבל אתה מבין מה הולך לקרות פה. ואני אישית, בלי נדר, מתחייב, בעזרת השם, אחרי הבחירות מיידית, לא לפני, להביא את גדעון סער, ידידי, ואת נפתלי בנט, ידידי, להביא אותם בצורה הכי מכובדת שיכולה להיות, להחזיר אותם בחזרה לתוך מחנה הימין. מה אתה צוחק? אני חושבת שראינו לפני שנה בדיוק את אותה הבטחה של דרעי לקיום ההסכם של גנץ ביחד עם נתניהו. אז כולנו נמצאים בתוך ספינים של תקופת בחירות. אני חושבת שכדאי יותר לדבר בהבטחות, לא בהבטחות ללא מעשים מאחוריהם. בוא נדבר במעשים ולא בהבטחות שאין להם כיסוי. טוב, קודם כל אני חייב לומר שדרעי ממש סובל מהסיפור הזה של הזום, שאין לו קהל מתחת לבמה. שמריע לו וזה זה ממש להתעלל. אבל נגיד לך את האמת, זה לא סוד שאריה דרעי הוא השותף הכי טוב שיש לנתניהו היום. למה האשכנזים לא מדברים ככה כמוהו? למה האשכנזים לא מדברים ככה כמוהו? הגישה האשכנזית... שאנחנו עם ביבי 100 פיל 100. אסביר לך משהו. הגישה האשכנזית, מבחינת הרווח האלקטורלי שלה, היא לא אותה גישה כמו של שס. שס, דרעי, מבחינתו צריך להציג גישה כזו, כי יש לו לפחות עוד שני מנדטים מעבר לתקרת הזכוכית החרדית שלו, שבאים אליו אך ורק... הציבור השסניקי רוצה רק ביבי. אבל גם האשכנזים רוצים רק ביבי. גם הציבור האשכנזי רוצה רק ביבי. למה פינטרוס... שנייה, בוא נשאל אותך שאלה. לך יש ספק בעניין הזה, אם אנחנו נהיה עכשיו יום אחרי הבחירות, ולגדעון סער תהיה את היכולת להרכיב ממשלה, והוא ירכיב ממשלה בלי החרדים. אתה חושב שיומיים אחרי זה החרדים לא יבואו לשבת איתו למשא ומתן? דרעי יבוא איתו למשא ומתן? אחרי שלנתניהו לא תהיה אפשרות להרכיב ממשלה, חד משמעית כן! חד משמעית כן, אחרי שלא תהיה לנתניהו אפשרות להרכיב ממשלה, הוא יכול להישאר באופוזיציה. ינון. כן. ינון. בוא, תשמע, אני לא יודע אם אתה זוכר איך דרעי דיבר לפני שהוא חזר לפוליטיקה על נתניהו. אני גם יצא לשבת איתו בארבע עיניים. דרעי רחוק מלהיות ינון מגל בהקשר של ביבי. לא סובל את האיש, לא מעריך אותו, לא כלום. שמעתי. מה שכן, הוא, מה שאמר יאקי, השימוש של דרעי בביבי הוא כמו של ביבי במנסור אבאס. הוא צריך קולות. הציבור השסניקי זה ציבור שבמקור הוא ליכודניקי, מהמהפכה המזרחית של מנחם בגין, שאחרי זה המשיך לעוד צעד שעשה הרב עובדיה יוסף עליו השלום. ולכן הוא עושה את הדברים האלה. מצד שני, האשכנזים, לפחות בשלב הזה, יש להם את רבותיהם. אני חושב ש... והם עדיין מצביעים לפי רבותיהם. אני חושב שדרעי הוא האכזבה הכי גדולה שלי בפוליטיקה, מהאדם שהיה פורץ דרך, ששינה דברים. הוא בטח לא יעמוד בזה. עכשיו בכלא לצערי הגדול, מאז שהוא חזר, הפך להיות אסקופה נדרסת של נתניהו. טוב, זאת תעודת הכשרות שלו, שאתה מוכזב ממנו. אבל ינון, הרובד היותר עמוק לדבר הזה... חביבי, כפיידה של אורי זקי, אתה לא יודע מה זה. שנייה, לא הפרעתי לך. הרובד היותר עמוק זה בדיוק מה שאמרת. הציבור המזרחי והדבר הכי טבעי בעולם, שהציבור, שהמנהיג של המפלגה המזרחית, יהיה נאמן למנהיג שנבחר על ידי רוב הציבור המזרחי במדינת ישראל. אתם מייחסים, אני אומר אתם עכשיו באופן כללי, מייחסים תמיד לחרדים רק את העניין הכספי. תנו להם כסף, הם ישבו גם אחמד טיבי. לא, זה לא ככה, זה טייפקאסט שאתם יצרתם. ברור שיש שיקולים קואליציוניים, אבל אני מאמין אמונה שלמה בכנות של אריה דרעי, ואתה בדיוק רואה את האמירה הזאת מאריה דרעי. אגב, זה לא סיפור, דרור קפח, זה לא סיפור רק של כסף. אני חושב שבכל קואליציה או ממשלה שבה ישבו החרדים, מגיע עם זה שני דברים. א', תיתנו תקציב לישיבות, ודבר שני, תשמרו על הסטטוס קוו בכל מה שקשור לשבת, לגיור, ללהט"בים, לכל הדברים האלה. יאקי, הם לא ישבו עם יאיר לפיד. יאקי, הם לא ישבו עם כסף, עם יאיר לפיד ועם מרץ ועם כל אלה. כי יאיר לפיד לא יכול לתת להם את מה שהם דברים בענייני השבת, לגיור ולהט"בים, כל הדברים האלה. הם לא, הוא לא יכול לתת להם את זה, זו הסיבה, אבל לא בגלל כסף. רגע, אבל שנייה, רבותיי, שנייה, שנייה. אבל זה לא רק העניין הדתי, זה גם העניין הלאומי שש"ס מאוד מתחברת אליו. תגידו לי, זה שהוא אומר לבנט, אני מבין, יושב עם ביבי, זה אני מבין, זה רציונל, לא? או שלדעתך גם זה הוא הולך לעשות פה קטע לנתניהו. תראה, בנט לא אומר שהוא לא יושב עם ביבי, הסיפור הוא גדעון סער. אתה יודע למה זה יקרה, ינון? נו. אני אגיד לך למה, מכיוון שהיהדות המזרח היא הרבה יותר מקלה והרבה יותר פשרנית, גם מבחינה הלכתית. לכן הוא רואה בעצמו איזה סוג של משהו שמגשר בין הקבוצות האלה שהן קצת מפולגות ביניהן. לכן הוא רואה את התפקיד של המתווך בצורה הכי טובה. מדובר בפוליטיקאי שעושה חישובים פוליטיים. אז מה, אתה מסתכל רק על הפוליטיקאי, כולם פוליטיקאים. חבר'ה, בואו, תקשיבו. יש לנו את גדעון סער וליברמן ולפיד וכולם זגזגים וכולם אל תשאלו מה קורה.
זה יהיה אחרי הפרסומות. ביי, אוהב. שלום ותודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. בואו נמשיך. אני לא בקלות דעת אתן התחייבות שאני לא אעמוד בה, ולכן אני אמרתי, אנחנו מתחייבים לתקן את האפליה בנושא של הפונדקאות לגאים. זו עמדתנו. תראו, אני בהתלבטות. אני עדיין לא הבנתי לגמרי על מה הבחירות האלה. האם זה על כן ביבי, לא ביבי, או שזה על נישואי להט"ב, כן נישואי להט"ב, לא נישואי להט"ב. כל מערכת בחירות על להט"ב זה הופך להיות הנושא המרכזי. לא סוריה, לא כיבוש, לא כלכלה, לא חברה, לא מה שאתם רוצים. נישואי להט"ב, זה הנושא. דרור קפח, בבקשה. אפרופו השיחה שלנו מקודם על החרדים, יקי, אתה באמת חושב שאם ייתנו להם תקציבים לישיבות, אז הם יאשרו נישואי להט"בים או דברים מהסוג הזה? אבל הוא אמר. זה בדיוק מה שאמרתי, דרור, בדיוק מה שאמרתי, שזה לא יקרה. או, אז לכן אני אומר, יפה, אז לכן אני אומר, כל הניסיון הזה להציג את החרדים באופן ציני, כאילו רודפים רק אחרי הכסף, זה לא נכון, והנה אחת ההוכחות לכך. אבל לגופו של עניין, גדעון סער מנסה לבדל את עצמו, להיות סוג של, אמרנו, הימין הממלכתי הזה, ואתם יודעים מה, באופן מהותי יש מורכבות בנושא הפונדקאות ללהט"בים, אין ספק. בואי, אתן לך חדשות. אני הייתי יועץ שר המשפטים, כשביילין היה שר המשפטים, בממשלת ברק, לפני כ-20 שנה. ביילין אז ניסה להוביל, הוא לקח את משרד הדתות, ניסה להוביל רישום זוגיות. כלומר, שכל מי שרוצה לא להתחתן יוכל לרשום זוגיות. שני בעלי הברית הכי חזקים שלו היה אריה דרעי, ואני לא זוכר אם זה היה גפני אז או מישהו מיהדות התורה דאז, כי הם אמרו, ברגע שזה רישום זוגיות ולא נישואין, זה מוריד כאילו את הערך בעינינו, ואין זה בעיה הלכתית. אז אהוד ברק הכריז על המהפכה החילונית, וזה קבר את הדבר הזה, יכול להיות כבר לפני 20 ומשהו שנה. ינון, תכבד זוגות להט"ב. יש זוגות בישראל שלא יכולים בלי לקחת משכנתה להביא ילדים, לא על הבית, אלא על עצם ההיריון, להביא ילדים לעולם. אם זה משהו שלא מערב מוסדות דתיים, אין בעיה. זאת מצווה גדולה, אתה צריך להיות מרוצה מזה. אבל אני מסכים עם דרור, בסוף זה פוליטיקה, וכן, גדעון סער רוצה את כמה מנדטים שקולים אצלו. אורי זקי, אבל למה אתה אומר שזה לפני 20 שנה? ולכן הוא אומר את זה. אורי זקי, למה הלכת רחוק לפני 20 שנה? הרי הייתה להם עכשיו קואליציה של הליכוד ביחד עם כחול לבן. יש מי שנושא בליכוד את הדגל הזה של הקהילה הגאה, שזה אמיר אוחנה, וזה בסדר גמור, זה זכותו. וביחד עם כחול לבן הם יכלו להעביר הרי איזה חוק שהם רצו בתחום הזה, ועובדה שהם לא עשו את זה. אז דיבורים לחוד ומעשים לחוד. אז כל מי שבא ומנפנף בדגלים ולא מבצע את זה אחר כך, אז אני לא בטוחה כמה אפשר להאמין לו. אני הרבה יותר מעריך פוליטיקאים שאומרים, כן, אני לא יוכל לעשות שינוי בכמעט כל ממשלה, הרי איזו ממשלה יקים כאן מחר גדעון סער? ממשלה שבה יישב נפתלי בנט כמייצג לפחות זרמים מסוימים בציונות הדתית, ממשלה שבה ישבו עוד אולי החרדים, אז מה מצפים ממנו? שיעשה את השינוי הזה לטובת הקהילה הלהט"בית? מה הוא מתכוון לבנות? למה הוא באמת יוכל לעשות את השינוי? מה הוא מתכוון לבנות? אני הרבה יותר מעריך פוליטיקאי. אני מאוד מתחבר למה שאמרת. רגע, שנייה, דרור. אני הרבה יותר מעריך פוליטיקאי שבא ואומר, אני את השינוי הזה, שינוי כבד מאוד, לא אוכל לעשות, מה שפוליטיקאי אומר בהבטחת בחירות, כן, אני אעשה, ובסוף מנגב עם זה. כי ראינו שכל הבטחות הבחירות שלהם לא באמת שוות, כי הם לא מבצעים את זה. גם אז מה? סתם להבטיח? מכיוון שהרבה פעמים אנחנו שוכחים שאנחנו נמצאים בממשל פרלמנטרי. ממשל פרלמנטרי דורש פשרות, מה לעשות? זה לא ממשל נשיאותי שהמנצח לוקח הכל, קובע את כל הפמליה שלו. אם יש לו רוב בבית הנבחרים, אז למעשה הוא שולט בלי מצרים. פה צריך להתפשר. אז כחול לבן רוצים קצת, הליכוד רוצה קצת, החרדים רוצים קצת. לכן זה אף פעם חוקים דרקוניים כאלה, קשה להם לעבור בממשלה הטרוגנית ולא בממשלה צרה של גוש מאוד מסוים. אוקיי. תודה רבותיי, היה לנו גם את דני דיין, אבל אנחנו לא נספיק אותו היום, בואו נמשיך הלאה. יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד הודיע אתמול כי יהיה מוכן להקים ממשלה בתמיכה מבחוץ של הרשימה המשותפת. בריאיון לחדשות 12 אמר לפיד שהוא זה שהוביל את המהלך להקמת ממשלה בתמיכת הרשימה המשותפת לאחר הבחירות האחרונות. אז בואו נעשה בדיקת עובדות קצרה. בפברואר לפני שנה בריאיון לכאן ב' הודיע לפיד כי הרשימה המשותפת לא תהיה חלק מהממשלה. אז לאיזה לפיד להאמין? טוב, זה מצחיק, מה אני אגיד לכם? הרי אתם זוכרים לפני סבב 3, לפיד נשבע בנקיטת חפץ שהוא לא יעשה ממשלה לא עם המשותפת ולא בתמיכת המשותפת מבחוץ ולא בזריקת עצם של המשותפת ולא זה. אחרי הבחירות כששלח נפגש עם המשותפת הוא אמר זה בני גנץ
עשה את זה. עכשיו הוא אומר, כן, אני תמיד הובלתי את המהלך הזה, שאפשר לי... מה? טוב, אבל בוא נגיד את האמת. ההתערבות של נתניהו לשלום עכשיו לא מצחיקה בעיניך. מה? לא, סתם, באמת שאני אבין. כי נתניהו עשה עכשיו שלוש מערכות בחירות. איזה שלום עכשיו? שהוא חשש מההצבעה הערבית נגד הרשימה המשותפת. הוא עכשיו משתף פעולה עם אחד מארבע המפלגות. לא משתף פעולה. די עם הפייק ניוז הזה. עם מנסור עבאס. שאגב, לשיטתכם הוא תומך טרור לא פחות מאשר היבה יזבק, כי הוא הלך... לכן לא יקימו את הממשלה, נכון? כי אנשים מהמפלגה שלו הלכו וביקרו את, כמו שחשף ישי פרידמן במקור ראשון, את המחבלים מלילה קימשוני. לכן לא יקימו את הממשלה. ישתמשו בו כבר להקדמת הבחירות הראשונות, וימשיכו להשתמש בו. זאת הבעיה שלכם, תמיד אתם מסתכלים על הערבים. אצלכם כל דבר שנתניהו אומר, רגע, תפסיק להפריע לי, אתה אמרת שאתה לא אומר... שקט בבקשה. לא יפריע לך, אבל תקצר. אתם כל הזמן אומרים, אני לא אקצר כי מפריעים לי, כל פעם שיפריעו לי אני אמשיך עוד יותר. יש לך עוד משפט. אתם כל הזמן צוחקים מאחרים, ואתם יש לכם דת אחת, לא היהדות, לא כלום, נתניהו, כל מה שנתניהו אומר, קדוש, קדוש, קדוש. תודה, בורא פרי נתניהו. עכשיו שנייה, דרור, שנייה. אני אסביר לך משהו, אדוני מרזקי, מרזקי אורי. ההבדל בין הימין לשמאל זה שנתניהו מגיע לערבים אחרי חוק הלאום, ואחרי שהוא חוקק אותו וקבע שזו מדינה יהודית, כן? והוא בא ואומר להם, סליחה, שנייה, סליחה, שנייה, סליחה, אני לא הפרעתי לך, ועכשיו הוא אומר להם, בואו תצטרפו לחיים משותפים ותצביעו ליכוד. ויאיר לפיד אומר, אני אעשה ממשלה בתמיכת המשותפת, כולל בל"ד. הבנת את ההבדל? תודה, אוהב דקל, כן, דרור. מנסור עבאס זה לא משותפת? בטוח שאתה מבין את ההבדל, אורי. בטוח שאתה מבין בין להקים ממשלה לבין לשתף נתניהו, פעולה. נתניהו, רגע, בגלל אתה לא הלך לי, חסינות, נכון? אורי די. להקים ממשלה עם מנסור עבאס. אמרת חסינות, יופי, סיימנו. עכשיו, יש הבדל עצום בין לשתף פעולה בעניינים אזרחיים, כי בסופו של דבר הערבים הם אזרחי ישראל, וגם מטובתנו האישית של היהודים, טוב שיחיו פה חיים טובים. בוקר טוב. אבל מה ש... אבל... נכון, אבל לא להיות תלוי בהם בממשלה. כי מה זה אני... באמצעות תמיכה מבחוץ? אורי די. מה זה אמצעות? אתה חושב הערבים פריירים? מה אתה חושב הערבים לא ידרשו בתמורם דברים? ברור שהם ידרשו. אנחנו זוכרים את הממשלה האחרונה שהסתייעה בקולות הערבים. ממשלת רבין, ראינו מה קרה. תודה. אגב, אני מאוד מסכים עם החלוקה הזאת. יש הבדל בין זה שאתה מקים ממשלה בתמיכת הח"כים הערביים, שמרביתם, מה לעשות, תומכי טרור, ואתה לא יכול לעשות את זה בקלות דעת, כמו שמנסה להכשיר את זה עכשיו יאיר לפיד, לבין שיתוף פעולה עם הח"כים הערביים. תגיד לי, מה, הציבור, לבין שיתוף פעולה עם האזרחים הערביים, מה, הם לא צריכים תוכנית למיגור הפשיעה בחברה הערבית? הם לא נזקקים לכל מה שקורה שם ולכל מה שנדרש שם? ברור שכן, ואם זה נתניהו, אז סבבה, ואם זה יאיר לפיד מחר בבוקר, אז גם סבבה. אבל כנראה, כמו שלראש הממשלה מותר לשנות את דעתו, אז גם ללפיד מותר, ואם השבוע ראש הממשלה יוצא עם אמירה שאנחנו אוהבים את הערבים, אז אם כבר ספינים, אז עד הסוף, אז לפיד הולך עם הספינים האלה גם כן, צעד אחד קדימה, וממשיך, אגב, כל הנושא, אני אגיד את זה כך ללא ספינים. יש באמת את אזרחי ישראל הערבים שהם שותפים שרוצים חלקם לחיות ביחד ולהתפרנס בכבוד ובאמת ליהנות משירותי המדינה, אבל צריך לשים את הקו המאוד ברור שכל התמיכה בטרור היא מחוץ לתחום. וכאן נתניהו הרבה פעמים מהלך על חבל דק שהוא יכול להיות מאוד מסוכן. זקי, אני רק רוצה להגיד לך מילה אחת. זה שאתה מגן על הח"כים הערבים ואומר שהם לא תומכי טרור, כשאתה יודע שחלקם הולכים לבקר בבתיהם של משפחות, נותנים אותות הוקרה. נותנים להם אותות הוקרה ומכבדים אותם כאילו מדובר באחרון יקיריהם. יקי, אני אעשה לך סדר. חברים, אנחנו יודעים שתמיכה בטרור היא מחוץ לתחום וזה מה שמסוכן כאן. זה רק כלפי חלקם, זה הכל. ההבדל היחיד ביניהם שהם ערבים. זה מה שמפריע לכם. אני אסכם לכם את כל הסיפור של השמאל הישראלי במשפט אחד. הם מוכנים לשבת עם הרשימה המשותפת, אבל לא מוכנים לשבת עם נתניהו. זה כל הסיפור של השמאל הישראלי. Как это мнерим? И пусть удивляет собой, мы снова пойдем за крома, и лицман такой молодой для нас уже строит дома. יפה. יפה, אהבתי את המוזיקה, הקצב הרוסית, עושה לי בית אבא, בית סבא, הרגה לימים על גדות האדנובה, אבל כאילו, מה הקשר לאדנובה? אבל כאילו, מה זה המילים, מה זה האנטישמיות הזאת? הוולגה, מה זה הדניפר? מה זה האנטישמיות הזאת? אורי, מתי תפסיקו להסית נגד יהודים? מתי תפסיקו עם האנטישמיות הזאת? רגע, עכשיו...
עכשיו אני גם צריך להיות אחראי על... לפני שנייה אמרתי שאני אחראי על הח"כים הערבים. עכשיו, ליברמן, הוא כבר הכליל אותך, אורי, הוא כבר הכליל אותך, הוא שם אותך בפנים. כן, זה פשוט לא יאמן. ליברמן, אחד האנשים הכי בזויים בשנאה שלו כלפי קבוצות והסתה שלו, כלפי הערבים קודם כל, כלפי השמאל, כלפי כולם, אני גם אחראי עליו, זה קמפיין מרושע, מגעיל, והגבול האנטישמי, אבל אני אגיד לך דבר אחד, בגלל ההתנהגות של המנהיגות החרדית, לצערי הרב, אני אומר את זה בכאב, אני אומר את זה לא פעם ראשונה, הוא יקבל 10 מנדטים גם, כי אנשים רואים את מה שקורה שם, וזה מלבה את היצרים, והם צריכים אחריות, החרדים חיים בתוך מדינת ישראל, הם לא יכולים, ואני יודע שאני מכליל פה, אבל הרבנים המרכזיים שאותם שומעים, חייבים להבין שהקורונה הולכת לייצר המון המון שנאה כלפיהם, וזה מאוד מאוד כואב לי. לצערי אני נאלץ להסכים עם אורי, אבל בואו נזכור רגע, בואו נזכור שהרי דמוקרטיה, מה זה דמוקרטיה? דמוקרטיה זה דמוגרפיה, הרי בסך הכל תוצאות הבחירות משקפות את המבנה של העם. בואו נזכור שליברמן צריך את כל הטיפוסים הסמי-יהודים האלה, ספק עולים, ספק לא עולים. בואו נזכור שהשמאל צריך את כל המסתננים, כי הם רוצים להזריח אותם שבעתיד יצביעו להם, ולכן הכל אינטרסים פוליטיים. לא רק החרדים אינטרסים פוליטיים. פוליטיים, גם ליברמן אינטרסים פוליטיים. אז האמת שליברמן, זה נראה שהוא כבר שכח על מה ולמה הוא כאן, וזה נראה כאילו הוא באמת התנתק מאיזושהי חללית, ולא מדבר בנושאים מהותיים בכלל, וזה לאורך כל הזמן, וכל הנושאים שהוא מעלה שרק מפלגים ורק מסיתים. האמת שאין לי הרבה מה להגיד על הסגנון הזה. אני חושבת שהאייטם הזה למעשה עושה לו עוול מאוד מאוד גדול. לא, אבל השתיקה, אני אגיד לך משהו, תקשיבי, אם היו מדברים ככה על ערבים, אם היו מדברים סרטונים כאלה על ערבים, כל המדינה הייתה מתפוצצת. הוא דיבר ככה על ערבים, אתה אמרת מילה, הוא דיבר ככה על ערבים, הוא עשה קמפיין של לשלול מאנשים אזרחות, הם לא נשבעים לנאמנות. אתה אמרת מילה, ינון, באמת. כן, אמרתי, כן, אמרתי. תלך ל-2015, כשאני התמודדתי לכנסת, ואמרתי, תחפש את זה בארכיון, שאני מעדיף את זה אבא גלון, שאני מעדיף את זה אבא גלון, השם ישמור, איך יצא לי כזה דבר על פני ליברמן. רציתם אותו שיהיה ב-61, לא יודע איך יצא לי כזה דבר, כן. שמעו, אמנם נשארו 50 שניות, אבל אני הולך להרוס לכם את החגיגה בנושא הזה, אני לא רוצה לדבר על ליברמן, כי זה מה שהוא מבקש, שנדבר עליו. נכון, נכון, זה עושה לי שרוצה שלו מגיע לו. זו המטרה שלו, אני חושב שאסור ממש. כי בסוף זו המטרה שלו, לגרוף עוד שיח תקשורתי ולגרוף עוד שנאה מהחרדים כדי שבבייס הרוסי שלו ובכל מיני מקומות שאני לא יודע מאיפה זה מגיע, יביאו עוד אנשים וילכו איתם לקלפי ויצביעו לו. האמת לא, שזו שאלה טובה מאיפה זה, מגיע הבייס הזה היום. זה לא הסיפור של ליברמן, אני תמיד לא, אני שואל שאלה, אורי, תגיד לי, לא נעים להגיד. אבל יש מצב שכל מיני גויים שעלו לארץ, שונאים פה יהודים והם אנטישמים, וזה עובד עליהם הסרטונים האנטישמים האלה, שמאות אלפי אנשים שהם לא יהודים, זה עובד עליהם? יכול להיות? אני שואל שאלה. אני לא יודע, אני יודע שסעיף הנכד זה סעיף שמנחם בגין חוקק אותו, מתוך איזו תפיסה אידיאלית של לתת תשובה לחוקי נורנברג. אז אם בגין חוקק זה נכון? לא, זה לא קדוש. הוא גם חוקק את החוק על רמת הגולן, אז מה? אני חושב שצריך רפורמה. צריך רפורמה גם בחוק השבות, אבל גם בחוקי הגירה. להקשות בחוק השבות ולהקל בחוקי הגירה. להעלות לפה לא יהודים? פידותי, מה שנשאר בליכוד, אם את שואלת אותי, היום, אם את שואלת אותי... תומכי הליכוד, מצביעי, אתה מדבר על מצביעי הליכוד. אז אני אומר לך, את שואלת אותי היום, אני אגיד לך שחלק גדול מהספסוף הזה יש לו היום. אם את שואלת אותי, מירי רגב זה הספסוף. לא, אבל אתה מדבר... אם את שואלת אותי, אוכל לזה הספסוף. לא, אבל אתה... טוב, אברהם קצור, זה היה שר במפלגת העבודה בזמנו, היום מוציא איזה... מזכר במשהו של התנועה קיבוצית, נדמה לי, זה היה הדבר הזה. והוא מדבר על האינדיאנים, שכל אחד היום יש לו זכות דיבור, ואנשים פה מצביעים לביבי, ו... מה לעשות? הוא אומר אינדיאנים והספסוף. כל מערכת יש לה את הגרבוז שלה. הספסוף שתומך במירי רגב ובאמיר אוחנה, ובכל מי שהוא ציין שם, זה למעלה ממיליון איש שימשיכו לתמוך בחבר'ה האלה. כי מה לעשות? כנראה שזה הספסוף משובח. מה... לא יודע מה אברהם קץ, לא, ממה הוא מפחד בדיוק כשהוא רואה את זה אל מול עיניו. אבל באמת, נו מה, אנחנו צריכים להתייחס לכל איזושהי אמירה של איזה מישהו שתהילתו כבר חלפה מן העולם לפני עשרות שנים.
אז האמת היא שהמשפטים האלה, והביטויים האלה של הספסוף ואינדיאנים, אז זה באמת גם לא ראוי לאיזושהי במה שניתנת לו. ולגבי הנושא של ההתנפלות על בית המשפט, צריך להגיד שזה כבר דיון רציני שיש לדון בו בכובד ראש, ולא צריך הקבלות של הקפיטול שהוא משווה את זה לנתניהו. כי דודי אמסלם כבר אמר שאם יהיה איזשהו משהו במשפטו של נתניהו, והוא יעמוד לדין, מיליונים כבר יצאו לרחובות, וזה אמירות שהן מאוד מאוד מסוכנות, שאני מקווה שלא נגיע לכך. כן, תל אביב. טוב, אני בתור אינדיאני השארתי את הנוצות בבית, אז אני מקווה שתסלחו לי. אבל תראו, השיטה הזאת של כל פעם להגיד, זה לא ראוי, ליברמן, וזה לא ראוי, זה ראוי. כי אם ראוי להתעסק בגרביים של יאיר נתניהו, ראוי להתעסק גם בדברים האלה. תראו, הבן אדם הזה הוא בסך הכל בן אדם פרטי, אבל הוא משקף הלך רוח בציבור. ברור לכם שזה בן אדם בן 60, מאיזשהו קיבוץ שנולד ואיזה מיליה מסוים. מושב, קיבוץ, אי נוח. תראו, הוא לא מתגעגע לליכוד של פעם ולא למדינה של פעם, הוא מתגעגע להגמוניה שפעם הייתה שלו. הוא מתגעגע לשלטון. בכלל, ההתנשאות הזאת, כאילו השמאל, קראו את כל ספרי הפילוסופיה המדינית, עברו בכובד ראש ועשו מחקרים וגילו את הדרך הנכונה, וכל מי שחושב אחרת מהם הוא טיפש, אביל, בור. אז בוא, קצת נירגע, אין לו שום יתרון יחסי על שום אדם אחר שמצביע למפלגות אחרות, ימין שמאל כאחד. אבל ההתנשאות הזאת, שעדיין מושרשת באותם אנשים, אתה יודע, זה כמו שאז יצחק בן אהרון אמר להחליף את העם, כל הדברים האלה זה בדיוק העניין. ברגע שהדמוקרטיה לא משקפת את מה שאתה רוצה שיקרה, אתה רוצה להחליף את הדמוקרטיה ולשלול מאותם אנשים את זכות ההצבעה. אני נוטה להסכים עם יאקי שמדובר באיזה אדם באמת לא רלוונטי. אני, אגב, אני בעצמי אינדיאני, עובדה שהייתי חבר ליכוד וכל הדברים האלה. אתה אינדיאני שהשתכנסת? בסדר, אני לא יודע. אני אגיד לכם משהו. אתה תסמול לשתוק כל פיבי. לאנשים כאלה אני אומר, ציטטה השבוע ננסי פלוסי את אהוד מנור, לא אשתוק כי ארצי שינתה את פניה. אחד מהמשפטים שאני הכי שונא במחנה שלי, אני שמח שגם ארצי שינתה את פניה, זה בסדר גמור. הארץ שלנו היום מגוונת והטרוגנית וצריך לקבל את זה. וכן, יש כאלה אנשים שחיים את העבר, אני מסתכל קדימה ורוב החברים שלי מסתכלים קדימה. יש פה ארץ נפלאה, אבל צריך גם לשפר אותה. מי צייץ? אבי בניהו צייץ, שבוע ובוקר טוב. מעניין אותי לצורך כל שבוע עם מפלגת הישראלים של חולדאי פרסה שלטי חוצות אמתנים כמו בתל אביב, גם במעלה אדומים, חצור הגלילית, באר שבע, ואדי ערה, שדרות, טבריה, עכו, רחובות ופתח תקווה. אם אתם גרים שם, עוברים באזור ויכולים לעדכן, אשמח. דרור קפח, אתה מחדרה, יש שלטים של הישראלים גם בחדרה? לא, לא ראיתי, וגם אני אומר לך את האמת, מחדרה עד תל אביב שאני נוסע לפה, לא ראיתי שלט אחד. רון חולדאי, אפרופו הבחורצ'יק שדיברנו עליו מקודם, גם הוא קצת מנותק. הוא חושב שאם הוא בתל אביב, הוא כבר 22 שנה שולט, אז תל אביב משקפת את שאר המדינה. אני אחדש לחולדאי, היא לא משקפת. עידית. אני חושבת בהמשך למה שדרור קפח אומר, ברחובות יש שלטים? האמת שלא שמתי לב, אני חוזרת בשעות מאוד מאוחרות, אני לא שמה לב מה זה חוץ מה... כביש לפניי, אבל כן אני אומר שבאמת יכול להיות שתל אביב וירושלים מאזנות אחת את השנייה, וחולדאי הולך על קמפיין שהוא קמפיין תל אביב. היום הוא יצא, הוא העלה בטוויטר, אני חייב להגיד לכם לזכותו של חולדאי, הוא הראה תמונה שהוא היה בעמק ישראל, הוא עבר את איילון ואת הירקון, הוא יצא החוצה. הוא יצא החוצה, זה ביקור חוץ ראשון שלו, מחוץ לגבולות. אז גם באו ותקפו אותו על זה שרוב אנשיו מגיעים ממדינת תל אביב בתוך הרשימה הזו. אמר, זה האנשים שאני חי איתם, זה האנשים שגדלתי איתם. טוב, אדם תמניב נות מולדתו. אורי. תראה, יש לי, רון חולדאי, זה אדם שאני מאוד מאוד מעריך, אני גם דיברתי איתו לפני כמה חודשים, אמרתי לו, אתה צריך לרוץ וכל זה, ועניינים, וב-2015 חשבתי שהוא צריך להיות האדם שצריך לרוץ, אבל יש בפוליטיקה משהו שנקרא טיימינג, והוא נכנס בטיימינג לא טוב, הוא נכנס בטיימינג שהמשחק משוחק באזור אחר של המגרש, ולכן כל מה שהוא עושה עכשיו, זה סתם, זה נראה לא טוב. אני כתל אביבי, חיפאי במקור, אבל תל אביבי כבר לא מעט שנים, מקווה מאוד שהוא יישאר פה ראש העיר. אם תהיה ממשלת, לא משנה אם זה יהיה נתניהו או שר, או תהיה ממשלת ימין, צריך שיהיה פה ראש עיר מהסוג שלו, שידע לשמור גם על כל הסיפור של השבת, וכל הנושא של החופש, וכל הדברים האלה. אני מעדיף את רון חולדאי פה בתל אביב. זהו, אני בכלל לא מבין כאילו מה אתם רוצים. נו, מה, לאיתמר בן גביר יש שלטי חוצות כמו שיש לו פה בכניסה לירושלים בתל אביב, או במקום... כל אחד, ואיפשהו מרגיש שייך. רון חולדאי שייך בתל אביב, מרגיש שייך בתל אביב, שם הוא עושה את קמפיין הבחירות שלו. אבל זה לא מספיק מנדטים. בסדר. בתל אביב הוא יכול לנצח, אבל בלי שלטים בחדרה הוא לא ינצח. אתה לא שמח מזה? לא הבנתי, אתה נותן לו עכשיו טיפים לקמפיין? אני מתקשר לבלפור בזה הרגע. אינון, אני אגלה לך, גם עם שלטים בחדרה הוא לא ינצח. טוב, חבר'ה, יוצאים להפסקת פרסומות, תכף חוזרים.
תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, עוד מעט 10 אנחנו מתקדמים. אז אני גאה מאוד בישראל, שאחדנו כוחות, גם אנחנו חלוקי דעות, ונביאים את התרבות שוב לישראל, זה בשורה בעיניי ענקית, כי ישראל תהיה הראשונה לפתוח הופעות, שזה לא מעט. אז תודה רבה שוב על הזמן. וואי, וואי, מה עשו לגפן כל השמאלנים? הרגו אותו, חיסלו אותו, מחצו אותו, עוד רגע העמידו את הארון שלו ברחבת הבימה, ובזה נגמר העניין. אורי, מה אתם רוצים? אני לא רוצה שום דבר, אני חושב אביב גפן. מה שהוא עושה תמיד זה לזעזע, זה ייצר פרובוקציות. אם זה בשנות ה-90 עם דור מזוין, סליחה, אני מקווה שלכם פה פיפ בערוץ 20, ואם זה כל מיני דברים אחרים שהוא עשה, ועכשיו הוא עושה את זה, הוא ידע שזה ייצר את הדבר הזה, הוא ידע שזה ייצר עניין. זה אביב גפן, לטוב ולרע, מי שאוהב אותו, אוהב אותו, מי שלא אוהב אותו, לא אוהב אותו. אני חושב תודה. שהוא זמר... אני לא מקבל את זה, אני אגיד לך משהו. לא תראה, תודה. אני חושב שיש גיל שאדם מגיע אליו והוא מתבגר. משתנה לו החשיבה, אביב גפן במשך שנים תקף כל הזמן את החרדים והשמיץ אותם בתקשורת, אפילו בשירים שלו מעל במות, והוא השתנה, והוא תפס את החשיבה הזאת. ואותו דבר גם עם נתניהו, הוא הבין שאפשר לעשות עסקים, גם אם קוראים לך בנימין נתניהו. ואתה יודע, וכל ההתגוללות הזו של האומנים, החברים שלו, זה פשוט צביעות אחת גדולה, זה הסיפור. אז אני רוצה להגיד שגימיק או ספין של ביבי, מה זה משנה? אנחנו צריכים להסתכל באמת למי אכפת מכל הספינים ומכל הציוצים שיצאו עליו המגילים האלה. צריך להסתכל לגופו של עניין ולא לגופו של אדם. ועולם התרבות חווה כאן את אחד המשברים הגדולים ביותר. תאורנים, סדרנים, לא היו לו לא איים ירוקים ולא תו סגול למסעדות. וצריך לומר שזה אנשים שכבר המון זמן נמצאים במשבר מאוד גדול. וצריך לראות איך המדינה גם אצלם פותחת את הכיס ופותרת את הנושא שלהם. דרור. אביב גפן קרא לו מה שקרא למנסור אבאס. אני מסכים מה שאמרת, יקי, עם ההתבגרות. הוא הבין שהוא יכול לנאום עוד 200 שנה נגד נתניהו, או שהוא יכול גם להבין... זה היה לפני חודש. זה ראש הממשלה... אין בעיה, זה... אבל זה ראש הממשלה... זה התבגרות, בחודש הוא התבגר. אבל זה ראש הממשלה הנבחר, רק איתו אפשר להידבר. אם הוא ידבר איתך, הוא ידבר עם האיש האחראי, עם ראש הממשלה, אז הוא בא מדבר איתו, מה קרה? מה, הוא חתם איתו איזה חוזה? מה הסיפור? אתה יודע, מכל הסיפור הזה, ומאוד הרבה סיפורים, השמאל שתמיד מבקר את החרדים, אתה יכול לראות שהם האנשים הכי חרדים בעולם. לא מוכן לסתות. את מי הוא מייצג? עכשיו איזה רב ראשי, כאילו רב ראשי עכשיו הכשיר חזיר. על דעת עצמו, הוא לא איזה ראש ארגון או משהו. בסדר, אבל הוא דיבר עם נתניהו, הכפישו אותו, כאילו... אחי, אני לא אכפש לי, שיעשה מה שהוא רוצה. כל המיליה שלך, כל החברים שלך. אני מעדיף לשמוע זמרים מאשר לשמוע אותם מדברים. כן, אבל כשבאים להפגנות, זה אין לך בעיה לשמוע. הוא שר שם. כן, ברור, הם לא נעמים אף פעם. אנחנו חיים באמת מקביל. Make love not war. אנו מגלים כי יום לאחר התחקיר שפורסם בסיפור המרכזי, נערכת פגישה דחופה בביתה של הנשיאה חיות. אל הפגישה בביתם של אסתר ודוד חיות ברחוב יונתן בתל אביב, הגיעה בעלת משרד עורכי דין, משרד מוביל בישראל בתחום התכנון והבנייה. מטרת הפגישה, בדיקת תיק הבנייה של חיות ברחוב יונתן בתל אביב, וכתיבת חוות דעת. טוב, זה סיפור של הסיפור של התוכנית לפנינו של הראל ובועז. הם בזמנו הביאו חשד לעבירות בנייה של הנשיאה חיות. היא אמרה שהכל בסדר, פתאום מתברר שהיא התייעצה בעשרות אלפי שקלים עם משרדים של מביני עניין כדי לפתור את הבעיה הזאת ואיך מתמודדים. דרור, מה אתה אומר? אני אומר ששוב המשפטוקרטיה, כמו בכל תוכנית, תופיע, מה אנחנו נדבר? אתה רוצה להתערב שהיא לא תשלם שקל כנס? אני מוכן להתערב פה, הנה, עם אורי זקי. אני מוכן עם מי שאתה רוצה. די, נו נמאס, כל פעם אותם דברים, האנשים האלה שמרשים לעצמם, מנצלים את המערכת לטובתם. הגיע הזמן שעדין אחד לראש ממשלה ולשופטים. אורי? אני מסכים, קודם כל אני מסכים לחלוטין. לראש ממשלה ולשופטים. ראש ממשלה נחשד בעבירות קצת יותר רציניות, שאת זה אתם מבטלים כאילו שום דבר וכלום. זה החוק, זה לא אנחנו. ולעומת זאת, נשיאת בית המשפט העליון... אתה אזרח שומר חוק. צריכה להיות בקיאת... אתה אזרח שומר חוק. תקשיב, אני איתך. שנייה, אתה שומר חוק? כן. לראש הממשלה מותר לכהן. נקסט. אני לא אמרתי שאסור לו חוקית לכהן. אני חושב שפוליטית וציבורית ומוסרית, מה שקורה לישראל... מוסרית זה משהו אחר, שמעתי על המוסר שלכם. וארבעה סבבי בחירות מוכיחים שכנראה שלא. שמעתי על המוסר. אבל הנשיאה חיות, אם אכן עשתה עבירת בנייה, בטח ובטח צריכה לשלם קנס, ואחת כמוה צריכה להיות נקייה מכל רבב, זה אני אומר, בוודאי. אוקיי, טוב, אני רוצה שנמשיך הלאה, כדי שיהיה לנו זמן גם לאייטם הבא לפני הפרסומות. בבקשה, בואו נמשיך. תשמעו בדיחה. בשבוע שעבר גיליתי שאני חי תחת משטר אפרטהייד. כן, כן, אני, יוסף חדד, חי תחת משטר אפרטהייד. כך הדוח של בצלם שפורסם בעולם, טען לגבי ערבי ישראל. אני חי תחת משטר אפרטהייד? אני שפיקדתי על חיילים יהודים,
שניהלתי מאוד עובדים יהודים, כל הרופאים, השופטים, המנהלים הערבים, סאמר חג'יחיה, יושב ראש הבנק הגדול ביותר בישראל, כולנו חיים תחת משטר הפרדה גזעני. בצלם, בחיית, אל תרגיבו על הגב שלנו בשביל האינטרסים שלכם. הבנתם? טוב, אני קראתי את המזכר של בצלם, שאומרים שאנחנו חיים באפרטייד בגלל חוק השבות, שהוא לא שוויוני, ומה עוד היה שם, אורי? מה הם רוצים? תסביר לי מה הם רוצים. אתה היית בבצלם, לא? כסף מאירופה הם רוצים. הייתי מנכ״ל בצלם מארצות הברית, ואני אומר לך שאני חושב שהדוח הזה, ובכלל מה שקורה בצלם בשנים האחרונות, אני פחות מתחבר לקו הזה. אתה חושב שאנחנו באפרטייד? אני חושב שהאיכות של בצלם היא אותו. אני חושב שעצם זה שהוא הכליל גם את מדינת ישראל, הוא עשה לעצמו ירירה ברגל. מספיק גרוע מה שקורה בשטחים, לא צריך להכניס את זה במדינת ישראל, הרי אף אחד, כולל, ואני אומר לך, גם בתוך קהילת זכויות האדם אומרים את זה, שזה יותר פרובוקציה, כי אתה לא יכול להגיד שבמדינת ישראל יש אפרטהייד. אז אומרים, זה דרגות שונות של אפליה. יכול להיות, ברגע שאתה אומר, הכל הוא משטר אפרטהייד, אתה אומר שאזרחי ישראל, שאתה רואה גם מה קורה, שנתניהו שם עכשיו וכל זה, יריעה ברגל, שטות גמורה בעיניי, ופוגע בסופו של דבר במה שהם רוצים לקדם, וחבל. אתה יודע, בהרבה מדינות אוטו, אנטי-ציונות נחשבת אנטישמיות. זה בדיוק הארגון הזה. עכשיו, אתה יודע מה הכי מקומם? עזוב, מותר להם להגיד מה שהם רוצים, זכותם המלאה. העניין הוא שהם מייצרים פה בורות, כי אנשים פה כנראה לא מבינים מה זה המונח אפרטהייד. אתה לא יכול במדינה שבה יש חברי כנסת ערבים, ורופאים ערבים, ומנהלים ערבים, וכל ערבי יש לו זכויות. אבל לגבי השטחים אפשר להתחיל ולדבר על זה. רגע, אולי אפילו יותר מליהודים, אי אפשר להגיד שזה משטר אפרטהייד. לכן הבורות הזאת, זה הדבר שהכי מקומם. אני אגיד לך משהו, אני באמת, באמת חושב שצריך לברך על ההחלטה הזו שלא להכניס את הארגונים האלה, כמו בצלם, לתוך בתי הספר. זה קרה היום בריאלי בחיפה. כן, אז אני אומר, זה לא צריך לקרות, מסיבה מאוד פשוטה. אני לא מבין, אנחנו כהורים שולחים את הילדים שלנו למוסדות חינוך, מה אנחנו רוצים, שהם ישמעו את הדברים האלה על מדינת ישראל? נניח נכון, נניח לא נכון. ממתי צריכים להכניס ילדים קטנים או לא קטנים לתוך הוויכוחים המטומטמים האלה? זה ברור, ואני יכולה להגיד לך שמדינת ישראל באמת מספיק חזקה מכל הבחינות, כדי שאנחנו לא נתרגש מכל ניסיון לייצר כאן פרובוקציה כלשהי. ואני אגלה לכם גם סוד, שאם האמירה הזו הייתה עטופה באיזושהי מפלגה, היא לא הייתה מתקרבת אפילו לאחוז החסימה הזו. אוקיי. טוב, אורי, אתה רוצה מילה סיום? למה מרץ? כולם שם בצלם. יש לך משפט לסיום, אורי, אם אתה רוצה. אני רק רוצה להגיד לגבי, אתה יצאת נגד החסימה של טראמפ בטוויטר, אסור לחסום דעות בבתי ספר, צריך לשים את זה בקונטקסט, צריך שיהיה גם כן שמביאים מהימין. לא צריך להביא את זה לבתי הספר. אני בעד שתלמידי תיכון, אתה מוכן שלהבה ייכנס? להבה נוהגים באלימות, זה משהו אחר, זה ארגון טרור. תודה. ארגון טרור, תודה. הפסקת פרסומות אחרונה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, ובגלל ש-9 10, אנחנו, שתכף 10, אז אנחנו ממהרים. מי שראה את הצדיק שהיה קטן, או בכלל, יכול להבין מה זה שרף שלא שייך לעולם. וזה להתחבר לבבא סאלי, זה רק להגיד את שמו ולהבין שכל דבר שאתה מבקש, אתה מקבל ישועה. היי, הבבא סאלי, מה זאת אומרת? שמענו הרבה סיפורים עליו, ראינו גם אישית ישועות, ובאים להגיד תודה. מבקשים ומתפעלים גם על עם ישראל וגם על הדברים הפרטיים שלנו, ובעזרת השם, זה קורה. מקובל התפילות ברצון. אמן, אמן, אמן. טוב, לפני 37 שנים נפטר הבבא סאלי, מה שבדרך כלל זה אירוע ענק בנתיבות, בציון שלו, אז היום זה ימי קורונה, אבל בכל זאת חשוב לנו להזכיר אותו. יקי, אתה רוצה להגיד משהו? תשמע, אני אגיד לך משהו, העובדה שכשאנחנו שומעים את הסיפורים על הבבא סאלי, כמה קדושה וכמה זה הפיץ סביבו, ואנחנו שואלים את עצמנו, אתה יודע, כי אנשים פשוטים, איך אנחנו יכולים ללמוד מזה, ואין תשובה, זה מה שמבאס. אני אגיד לך מה אפשר, סיוון רב מאיר, אני ממליץ לכם לקרוא מה סיוון כתבה בפייסבוק, בטוויטר, לא יודע, כמה חיים קשים היו לו, כמה מוות היה סביבו של אבי ואחי ואשתו ובנו, והוא נשאר דבק באמונה, בפשטות, באמונה באמת בסיסית, והשפיע על כל כך הרבה אנשים וכמה באמונה. וכמה פעמים הוא גם הגיע לארץ וחזר לשם כדי להוביל את הקהילה שלו. ואני חושבת שהבבא סאלי, תראה, אני ככה, מתוך היהדות מרוקו, שבאמת במשפחתי משני הצדדים ממש גדלו עליו, אז ב-
באמת אני חושבת שזה היום שם קוד לאהבת חינם, וזה כנראה מה שחסר פה עכשיו. וצריך לומר שביום חמישי האחרון היה הילולה של הרב מסס, וזה שני ענקים גדולים של יהדות ספרד מרוקו שגדלו, ובאמת כל אחד עם תפיסת עולם שונה מאוד, ששניהם מדברים כל אחד מהמקום שלו לקולה ולחומרה, גם על אהבת חינם וגם על הגדולה הזאת. תל אביב, מישהו רוצה להוסיף? שמע, אנחנו זכינו להיות חלק, ראינו בחיים את דור הנפילים, הרב עובדיה זצ"ל, הרב מלובביץ', הבבא סאלי ועוד. הרב שח, אל תקפח גם את הליטאים. אני רק מקפח ליטאים, סליחה. הוא חיבר המון פעמים, ותשמע, הסיפורים שמספרים עליו, שאנשים שחוו את זה, דברים מתאימים, הוא חיבר בין הפיזי למטאפיזי, העניק ישועות, אולי הוא יכול למצוא לנו טיפול הקורונה. אוקיי. אני רק רוצה להוסיף שהוא גם כן היה א' מאוד צנוע, וגם צמחוני. יפה. טוב, בואו נתקתק. חשוב. אז האמת חשבתי מה אני אגיד בכמה שניות שיש לי פה. והיום לפני 5 שנים נרצחה דפנה מאיר לעיני ילדיה באותניאל. והאמת שאני רוצה לומר כמה דברים לזכרה. היא באמת הייתה אישיות מדהימה. ממנה אני למדתי הרבה ונכנסתי לעולם הפוריות הנשי. היא דיברה והעלתה את שיטת המודעות לפוריות, ומעבר לזה, כל הדברים הקטנים והתזכורות הקטנות שהיא שמה בחייה, שיהיה לנו לעולם לזכרה. אורי. היום חשף עמית סגל שגדעון סער לקח את מי שאחראים בארצות הברית על פרויקט לינקולן להיות המלווים של הקמפיין שלו. פרויקט לינקולן זה היה של רפובליקאים ערכיים ששנים הולכים למפלגה הרפובליקאית, והלכו בקמפיין מאוד ממוקד נגד טראמפ כאחד שסטה מהעקרונות הרפובליקאים. אני חושב שזה שיחוק של סער, כי זה אולי היה הקמפיין הכי מוצלח בארצות הברית. אני מציע שם לזה, פרויקט בגין. ביום רביעי חילופי ממשל בארצות הברית, ביידן יחליף את טראמפ, ובעוד כולם ידברו כאן על אירועי הקפיטול בימים האחרונים, בשבועות האחרונים, אני רוצה דווקא שנזכור את כל מה שטראמפ כנשיא המעצמה הגדולה ביותר בעולם עשה בשבילנו, מהעברת השגרירות לירושלים, הכרה ברמת הגולן, תוכנית הסיפוח שפספסנו, המלחמה שלו איתנו באיראן, ועוד הרבה הרבה מאוד דברים טובים. תודה טראמפ. דרור. קודם כל נחמד לגלות שהיו גם רפובליקנים ערכים. אבל תראו, בזמן האחרון אנחנו, מאז שהלכנו לבחירות, אנחנו חווים כל פעם את תרבות הפוליטיקלי קורקט. עד עכשיו אסור היה להשוות לאי, היום ידיעות אחרונות עשה איזה כתבה ופתאום מותר להשוות למדינות שהן לא אי. אסור להפלות נשים בספירה כמובן, אבל מזרחים, סליחה, מותר לספור נשים, אבל אסור לספור מזרחים או דברים כאלה. מותר להכליל חרדים, אסור ערבים, אל תיכנו לכללי המשחק האלה, תגידו מה שבא לכם. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לעידית צילמן, ליאקי אדמקר, לדרור קפח, לאורי זקי. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9, ב-10:30 עדן הראל עם מרים פרץ, האישה המיוחדת. ועכשיו גיל ססובר, לילה מיוחד מאוד, גיל ססובר, שלום.